אני שמוזן. אני הולכת לעשות לכם סרטון של אני בודקת כל מיני סוגי סליים קנויים. אז יש לי את הסליים הזה שקניתי אותו בחנות ולא ידעתי כאילו מה, ואז ראיתי שיש בו את התולעים האלה, אבל אני הולכת להוציא אותם כי אני נורא נגעלת. סליים M&M, קניתי כמה, קניתי בירוק, זה פשוט נפל על זה של M&M, צהוב, כחול, ורוד וסגול קטן, כי זה מה שהיה. סליים שחברה נתנה לי כזה, הוא לא סליים בדיוק, אבל כן. ואנחנו נהפוך אותו ליותר סליים, כי צריך לשים אותו במים. ואת הסליים הזה שהפסיכולוגית שלי קנתה לי, אז כן. אז אנחנו נתחיל קודם כל. אני קודם כל רוצה להתחיל איתו, כי הוא נורא מסקרן אותי. אוקיי, אז ככה קורא לה מילימטר סליים. אוי, וואי, זה פשוט נראה לי הולך. איך, אילי, אני חייבת אותך. אני חייבת שתוציא לי את הקקות מפה. אוקיי, אחד הוצאתי. את השני אני צריכה להוציא, כי אני לא הולך לגעת בזה. אני רואה שהוא די הוא די מימי. אני מוכנה שילך לי קצת סליים מאשר לגעת בדבר הזה. אוקיי, הוא מימי מאוד. נשאר לי קצת בזה, כי אני לא מצליחה להוציא את כולה, אבל בואו נוציא את כולו. אני קצת אשים אתכם פה שתוכלו לראות. זה הסליים, רק שתדעו. וואו, הוא כמו סליים משמפו, אני אומרת לכם. סליים משמפו כשאפשר להחזיק. בואו נראה אם הוא נמתח. לא, הוא כמו הסליימים האלה שנדבקים לתקרה. איבא, הוצאתי את החיות בסליים הזה, הכל טוב. הוא לא עושה פליצות, הוא כן אפשר להגיד אם כך. אוקיי, הוא בקיצר סליים משמפו, שפשוט אפשר למתוח אותו קצת, אבל בלי פליצות. הוא לא יעשה לכם פליצות. וואי, זה הרגשה קצת דוחה. מה זה? זה הרגשה קצת דוחה לעשות לי זה ככה, כי אז זה משתפלץ. וואו, הוא די חוזר אליו. די אהבתי, אני כן אשחק איתו. הוא די חמוד, אבל הוא מימי וזה נעים וזה חמוד. הוא עלה לי 8 שקלים. אוקיי, עכשיו את החיות שעכשיו אני מסוגלת להחזיק. וואי, אבל התולעת איכסית ברמת טוטלית. אני אוציא אותה וכן אני אחזיר את הסליים. הוא גם שמכניסים אותו, הוא לא עושה פלוטים, אבל הוא נורא נעים לסתם. עכשיו בגלל שאנחנו עדיין בזה, אז אנחנו ל-M&M. אז יש לי פה את כל הצבעי M&M. הנה, שאני אשים אותם כאן בשיירה, ואתם תוכלו קצת לראות. אז נראה לי שנתחיל עם הכי קטן. התנסיתי רק בצהוב, אני אומרת. אוקיי. אוי, איזה צבע יפה. אוקיי, הוא נמתח. בואו נראה אם הוא עושה פלוטים. הוא עלה לי 4 שקל, ואת האמת זה בספרי קניתי. זה עלה לי 4, והם עלו לי 3.5, תבינו. אוקיי. אז הוא לא עושה הכי פלוטים. הוא לא עושה כל כך. הוא כן נמתח, אפשר להגיד, במובן מסוים. הצהוב שכבר התנסיתי בו הוא נמתח מאוד, כל השאר לא התנסיתי. לא בצהוב, בזה. הוא נמתח די טוב. אוקיי, אז אותו עברנו. עכשיו אני אראה לכם את התכלת. תקשיבו, אני יכולה פשוט על הצבע של התכלת. אני רציתי אפילו רק את התכלת. הוא עושה קצת פלוצים, כאילו הוא עושה יחסית פלוצים. ואמא שלי נורא שמחה שקניתי את זה, כי עכשיו יש פטור מלהכין סליימים לשבוע, כי אני הולכת לשחק עם זה ממש. גם בזה וגם יש לי עוד סליימים וזה. אוקיי, אז הוא ממש טוב. אני נותנת לו דירוג מ-1 עד 10, אני אתן לו 5. הוא לא הכי נמתח, אבל זה. עכשיו נעבור לוורוד. לא יש צבע לא הכי אהבתי, אבל הם מאוד יפים. אוקיי, הוא נמתח אבל נקרא, אבל המגע שלו מאוד נעים. הוא עושה פלוטים מאוד מאוד גדולים. הוא כן נמתח לבועות קטנות. הייתי נותנת לו 8.
מתוך 10, גם לא הייתי נותנת בעצם 8. אני פשוט ארשום על המסך וגם אם יש טעויות. אולי אני ארשום על המסך, אולי אני לא אערוך את הסרטון. אוקיי, עכשיו לירוק. איזה טוב מתוק. אוקיי, זהו כבר קיבל 5 נקודות על הפליצות. עכשיו בואו נראה. אם הוא יקבל, אוקיי, הוא נקרא. אם הוא יקבל עוד 5 נקודות, ואז הוא יהיה הכי מאושר בעולם. אוקיי, אז כן, גם הוא. אוקיי, הוא גם מקבל עוד 5 נקודות, 10 מתוך 10. כי הוא גם עושה פליצות, גם נמתח ממש טוב, מוש. עכשיו הוא... אוקיי. הצבע הצהוב נורא יפה. אוקיי, הוא עושה גם פליצות גם שאני עושה זה. אוקיי, בואו נראה איך הוא נמתח. אוקיי, קצת אכזבה שהוא נקרא. זה כבר 8. אוקיי, בואו נראה אם הוא יקבל עוד 2. הוא יקבל עוד 1 כי הפליצות שלו לא הכי חזקות. בעצם 10. נראה לי, אני לא בטוחה. כן, 10. ניתן 10, אז הוא והוא בינתיים 10, כל השאר 8, 8, 5. כי הוא לא הכי טוב בעולם. ופשוט ככה. נמתח אותו, אני כן רוצה קצת לשחק איתו. אני אעלה לכם סרטון גם. משחקת עם הסליימים. לא עם כולם, אבל נראה לי אני אשחק עם הרוב. אז כן, עכשיו נעבור לסליימים שכבר התנסיתי בהם. זה הפסיכולוגית שקנתה לי, אז ישר התנסיתי, כי ביקשתי ממנה לקנות לי. הוא מצא את זה, אבל קודם נכין אותו. אז מה צריך? מה שאני צריך זה את הסליים, שהוא כן יבטח, רק שתדעו, הוא לא עושה פלוטים בכלל, אבל הוא קצת יבש, ואת הקופסה שלו עם מים. אז פשוט מכניסים את הסליים, תחילים זה ומוציאים. ואז פשוט הוא כן ילכלך אתכם, שתעשו את זה, ותתחילו ללעוש אותו, ואתם רואים, הוא כבר יוצא, הוא כבר, מה? לא יכול להיות. אוקיי, נעשה שוב את אותו פעולה. היום יום השואה, אז כן, אני מציינת לכם סרטון, אבל וואו, אני לא יודעת מה עובר על זה. אבל הוא כן עושה עכשיו פלוס. בסדר, אני לא יודעת מה עובר על זה, אבל מה שאני עשיתי פעם שעברה, כי זה גם קרה לי, אז פשוט השארתי את זה בקופסה עם מים, שיק שיק שוק, ולהשאיר את זה. עכשיו עם הצליים שכבר התנסיתי בו, אני פשוט פתחת אותו עם כך, משהו. אוקיי, אז כן, הוא היה ממש גדול, בגלל שנתתי קצת לחברים, וזה. אז הוא הפך לקטן, אבל הוא עדיין די גדול. זהו, כן נמתח, זה סליים קר, הוא לא עושה פליטות. זה כאלה. וכן, והוא הופך כזה לשקופי, וכן. אז הוא מקבל 10 גם מתוך 10, והקודם מקבל 3 מתוך 10, כן, 3 מתוך 10. אז עכשיו אני אראה לכם בקצרה קצת את כל הסליימים, אומייגאד. אז כן, אני אערוך את הסרטון, כי אני רוצה עכשיו לעשות את זה בילוך מהר. לא, בעצם אני לא. אוקיי, אז זה הוא מה זה נעים, הוא באמת שנעים. אבל הוא מימי רצח, כאילו, ממש. הוא מה זה? מימי יחסית לזה. הוא יזוז, הוא ישתפלץ, והשניים לא ישתפלצו. נראה לי אני אתן לכם עכשיו עוד סרטון. אז אם יהיה עוד סרטון עם אותו בגד, אז סורי, מונדריסה. וואי, אבל אהבתי אותו כי הרוב האלה פשוט כאלה שפלוצים בידיים. הכל טוב. כן. אז זה הראשון, וכל האלו, אתם יכולים לעבור אחורה.
אם אתם רוצים סרטונים שאני אלמד אתכם איך להכין סליים, אז תגידו לי, באמת מאוד מאוד אהבתי אותו, אבל כמובן את האמנם יותר, הוא לא עושה פליצות ולא כל כך נמתח, אבל כל הקטע של הסליימים זה להימתח ולעשות פליצות, והוא לא נמתח ולא עושה פליצות, אבל זה יחסית לסליים מימי שאפשר לשחק איתו, הוא כיפי. נגיד לי מותר לשחק עם סליים בשיעור בבית ספר, אז איתו אני לא יכולה כי הוא מימי מדי, וכזה נגיד מותר לי להחזיק ולמשש, ואז אני אחזיק ולמשש ואז על המחברת, ואז כל המחברת שלי תהיה זה. אם זה נדבק לידיים שלי, אז גם המחברת שלי. אבל כן, ורק תדעו שאם אתם מאוד מאוד רוצים סליים, ואתם מפחדים שהוא יהיה לכם רעיל, אז תוודאו גם מה יש פה, אבל הם בלי פרסיל, בלי דבק, בלי כל החומרים האלה שיכולים, אתם חושבים, אם אתם אלרגיים להזיק לכם, אז זה המקום בשבילכם. כן, אז בכל חנות נראה לי יש את זה, בחנות יצירה, בחנות יצירה לא, אני לא כמו נועה איזוז שאומרת שיש סבון בחנות אוכל. אין דבר כזה, וגם בחנות יצירה אין דבר כזה. יש את זה בחנות צעצועים, יש את זה בחנויות כאלה שיש, נגיד, אם יש לכם מרכז חנויות בזה, נגיד, קניתי את אלו במכולת, ליד הבית ספר שלי, ולא מותר לי לבוא עם איזה חוצה שבא לי, החלפתי כי להתרגל גם לסרטון וגם אתם ממש לא הולכים לראות את הסרט ספר שלי. עכשיו אני שחקתי איתו יותר מדי, נראה לי, אני נוטשת את האמנם שרק היום קניתי ואני ממש מתלהבת. אני כמובן שעוד מעט כל הקטע עם הסליים יעלה, גם עם האוברבורד וגם עם הספינר, שחבר בכיתה שלי אמר לי שאני צריכה לקנות אותו כי יש לי כסף ב30 ומשהו שקל. איגנור, הוא ממש ממש גרוע, אפשר להכין, אני לא אוהבת ספינרים. לא יודעת, אני לא מצליחה גם, לא יודעת. אז בקיצור, אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון, לצפות ולהביא חברים שגם רשמו לערוץ. אז כן, אז ביי, ואם אתם זוכרים, בשבע רשומים, אני עושה הגרלה ממש גדולה, עם 7 מוצרים לכל מישהו. אז בקיצור נגיד יהיה לי 7, אז זה 7 כפול 7. 49 מוצרים קולטים, כל אחד יקבל 7, כאילו כולם יכולים לזכות, כולם יקבלו את זה. זה לא הגרלה, זה כזה, אני כן מגרילה, אבל זה הגרלה שכולם יכולים לצפות בה, כאילו לזכות בה. אם יהיו יותר, אז או שאני אוסיף, או שזה באמת יהיה הגרלה, אני אצטרך לבחור. אל תשכחו להירשם לערוץ, ואני אעשה סרטוני סליים שיהיה לי דבק. נגמר לי הדבק ואני אלך אולי מחר לפנות, כן, וביום רביעי אני אתן לכם סרטון אולי, לא בטוחה. זהו, אז מימי, אבל סליימי, אז ביי.